לחץ דם, על פי דרישות הרופא, יש לבדוק מדדים בבוקר ולתעד אותם בתוך המכשיר. המכשיר מגיע בקופסה מודולרית, נוחה לנסיעה, לטיולים, קמפינגים, לחוץ לארץ. בתוך הקופסה תוכלו למצוא את המכשיר יחד עם המדדים הרצויים והמדדים הנכונים. מד לחץ דם, מוצמד לזה קוץ נוח. בתוך המד לחץ דם תוכלו לראות את כל המדדים, דופק ולחץ דם, כולל תיעוד. לוקחים את מד לחץ דם, אפשר למדוד לעצמך, מצמידים את זה במסקות צמוד, מתחילים סטארט, אחרי ששומעים את הרעש הזה ולחץ ביד, לפניך תוכלו לראות את המדדים. לצורך העניין, מדדי דופק, מדדי לחץ. מומלץ לעשות טסטים של 3 פעמים, הם הכי נכונים. פעם שנייה. את הלחץ דם ואת המדדים מומלץ לבצע בישיבה ללא תנועה. הנתונים שמופיעים על הצג, יש אפשרות לתעד אותם בתוך המניו. אתם מכניסים בתוך המניו מדדים להיום. בבוקר 133 על 87. הרבה בריאות.